שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טורסופ. אני סווטה, מה שלומכם? תאמינו או לא, גם בסבונאות יש קלאסיקות. אחד הקלאסיקות האלה זה סבון לימון ופרג. בדרך כלל בעיצוב של סבון הזה יש שילוב של לבן עם נקודות של פרג וצהוב שמסמל את הלימון וניחוח לימוני. בסרטון הזה אני אדגים לכם את הגרסה שלי של הסבון. אכיר לכם את האתר אאוקלק שעוזר למצוא שילוב של שמנים אתריים לצורך בישום של סבונים. המתכון לסבון בסוף הסרטון. בואו נתחיל. מתחילה להכין את הקישוט שאני קשט איתו את הסבון מהחלק העליון שלו. אני מתכנת לעשות מין גרידת לימון כזאת, לפזר אותה על פני הסבון. אני לוקחת סבון גליצרין, חותכת אותו לקוביות כמה שיותר קטנות. משלבת סבון גליצרין שקוף ולא שקוף, כי גרידת לימון מן הסתם היא לא שקופה. מצד אחד, מצד שני, אני לא רוצה שתהיה לגמרי אטומה, כי בסבון שקוף הצבעים מתבטאים טוב יותר. אז אני לוקחת את החתיכות קטנות של סבון גליצרין ושם אותו במיקרו לפולסים של 15 שניות עד שכמעט הכל נמס. נשארות חתיכות קטנות שנמסות דוח כדי זה שאני מערבבת אותו. אני שם פה לימון ממול ומגיעה עם מיקה צהובה לגוון הרצוי של הלימון. אני מוסיפה עוד מיקה טיפה ירוקה יותר, גם צהוב ירוק, וכשאני מרוצה מהצבע אני מוזגת את הסבון לתוך התבנית, אני משפצה אלכוהול, בסבון גליצרין האלכוהול מנטרל בעוד סבון, מנפץ אותם. אחרי שאני מוזגת אני שוב פעם משפצה אלכוהול בשביל שלא יהיו בועות אוויר. אני שוקלת עכשיו את החלק המימי של הסבון, את הפאזה המימית. אצלי זה שילוב של מים מזוקקים קפואים וחליטת מרווה קפואה. אני שוקלת סודה קאוסטית בנפרד. אני מזכירה לכם שבסרטון עצמו אני עושה סבון של כמות משולשת, כן? 3 תבניות סקיני. בסוף הסרטון יהיה מתכון שהוא מתייחס לסקיני אחד. אני מוסיפה את הסודה קאוסטית בכמויות קטנות, איזה 3-4 נגלות. מוזגים את כל הסודה קאוסטית בבת אחת, בין אם זה לקרח ובין אם זה למים. למטה נוצר מין גוש כזה של סודה קאוסטית שמאוד קשה אחר כך לערבב אותו. כבר שקלתי את השמנים הקשים, את החימות, שמתי אותם במיקרוגל, עד שזה נמס אני שוקלת את השמנים הנוזליים, שהם למעשה במתכון הספציפי הזה, שמן זית ושמן קיק. אני ממיסה את השמנים הקשים עד כמעט המסה מוחלטת. ברגע שזה כמעט נמס, אני מוציאה כבר ומערבבת את השמנים ככה שהם נמסים מחום של עצמם. השמנים הנוזלים הם בטמפרטורת החדר ומקררים את השמנים הקשים שחמים מדי. כמו שאתם רואים, התערובת של שמנים נשארת נוזלית. אני מוסיפה שיבולת אלקלואידית, היא נותנת תחושה מאוד נעימה לגוף, וחימר לבן ששומר על הריחות בסבון ונותן סבון קשיחות. אני משתמשת באתר אאוקלק בשביל לייצר תערובת שאתם רואים אותה עכשיו בצד ימין של השמנים האתריים. אני משתמשת בליסטה קובבה, מי צ'אנג, זה שמן אתרי שיש לו ניחוח לימוני מתקתק שנשמר מצוין בסבון, בשילוב עם לבנדר וברגמות. בינתיים, עד שאני מכינה פה כל מיני דברים לסבון, הסבון גליצרין התקשה. כבר אפשר לעבוד איתו, אני חותכת אותו לסלייסים דקים וארוכים, ומגרדת אותו בפומפייה. הרי זו גרידת לימון, בסופו של דבר צריכה להיות. אז בשביל שיצא דומה, אני מגרדת בפומפייה, בצד הקטן של הסלייסים, ואחר כך נותנת חיתוכים עם סכין, בשביל שהחתיכות לא יהיו ארוכות מדי. כי גרידת לימון זה חתיכות קטנות בדרך כלל, כאלה גירודים קטנים, עדינים. זה מה שיצא לי, ואני חושבת שזה מאוד דומה לגרידת לימון. עכשיו אני מוציאה את התבנית עם הנייר. אתם זוכרים בסרטון הקודם שיש לכם לינק אליו עכשיו. אני השתמשתי בנייר הקפאה בשביל לרפד את התבנית. כמו שאני אמרתי אז, אני גם אומרת עכשיו, יש שימוש רב פעמי בריפוד הזה, מנקים עם
מעתלית לך, מקפלים חזרה את הקיפולים שכבר קיימים, ובשנייה משחזרים את הקיפול ואת הריפוד של תבנית. נייר הקפאה זה דבר גאוני, אני מאוד ממליצה להשתמש בו. עכשיו אני בודקת את הטמפרטורה של הפאזה המימית, וזה 50 מעלות ו-30 מעלות של השמנים. אני מוסיפה סודיום לקטט לפאזה המימית, אני לא מפספס סודיום לקטט, זה מלח שמקשה את הסבון ומקל על החילוץ של הסבון מתבנית אחר כך. אני מאחדת את הפאזות, מוסיפה את הפאזה הנוזלית לשומנית, ומתחילה לעבוד עם הבלנדר. בגלל שהכלי שלי עמוק, והבלנדר לא מגיע לתחתית של הכלי, אני עוזרת עם הספאצ'ולה לערבב הכל בצורה אחידה. אני בודקת שאני מגיעה לאמולסיה יציבה, יש לכם לינק עכשיו למושג הזה ולמה זה חשוב בסבונאות, ומחלקת לשני חלקים. זאת אומרת, אני עוד לא הגעתי לטרייס בכלל, כן? אז אני מחלקת בשלב מאוד מוקדם של ספוניפיקציה. עכשיו חלק אחד, החצי הראשון, אני מוסיפה אליו מעט טיטניום דיאוקסיד, בשביל לנטרל את הצהבהבות של הסבון, ומוסיפה אליו גם מיקה צהובה, גם שילוב של מיקה צהובה בהירה יותר וטיפה ירוקה יותר, כי אני רוצה להגיע לגוון של גרידת הלימון שכבר הכנתי. אני מערבבת את זה עם הספאצ'ולה בהתחלה, שוברת את הגושים הגדולים, מוסיפה בערך חצי משמנים היתרים שהכנתי אותם שעומדים לי בצד, ואפשר לראות שהצבע של המיקה משתנה. לאט לאט תראו שמצהוב זה הופך להיות כתום, וזה מאוד מטעה ומלחיץ, כי הרי אנחנו רוצים צבע צהוב ומקבלים פתאום צבע כתום. אז זה אופייני למיקות צהובות, שהן משנות את הצבע שלהם תוך כדי ספוניפיקציה, זה יחזור להיות צהוב, אבל עכשיו בגלל שה-pH הוא גבוה, הצבע הוא כתום, שלא תטעו, זה יהיה צהוב חזרה בסופו של תהליך. אני מוזגת את כל הסבון, סבון מקסים, סבון חלק, שם אותו בצד בינתיים שהשכבה הראשונה תתקשה. אני עוברת לשכבה השנייה של הסבון, מוסיפה את שאר השמנים היתרים וטיטניום דיאוקסיד. אני רוצה להלבין את החלק הזה שיהיה משמעותית שונה בצבע מהשכבה הקודמת, ושמה פרג. עכשיו פרג הוא די גס, מאוד חשוב לא לשים יותר מדי, אחרת זה יהיה לא נעים במקלחת. אנחנו רוצים אפקט פילינג עדין. אני בודקת שאני מגיעה לטרייס בינוני, קל בינוני, בשביל שהפרגים אחר כך לא יטבעו ולא יצטברו בחלק התחתון של השכבה העליונה, בשביל שהסבון יחזיק את הפרגים האלה. אני מוזגת בעדינות ולאט, בלי לשבור את השכבה הראשונה, את החלק העליון. אני מאוד אוהבת שילוב הצבעים, אז תהנו דקה מהמזיגה המושלמת הזאת. אני מנערת את הסבון, הוא מתיישר, שאריות של בועות יוצאות ממנו, ואחרי כמה דקות מתחילה לעצב את החלק העליון, את העיצוב הסופי של הסבון. אני מרימה עם הצד השני של כפית לכיוון המרכז משני צדדים את הסבון, ואם אתם רואים שהוא לא מתרומם אז אפשר לחכות פשוט עוד עד שהסבון מתקשה יותר. עכשיו גרידת הלימון שלי, אני מפזרת אותה באמצע של כל באץ' של כל סבון, ויהיו לו פה 3, ומטביעה אותם בעדינות. אני לוחצת עליהם שהם ייכנסו לתוך הסבון, אחרת הם ייפלו אחר כך מפני הסבון. הכמות צריכה להיות גדולה יחסית, אבל לא יותר מדי בשביל שזה לא יהיה עמוס. אחר כך אני מפזרת פרג, פרגים הם קטנים, מתפזרים בקלות ונותנים שילוב כזה יפה של צבעים, של צהוב ולבן ושחור. אני משפצה קצת אלכוהול בשביל להדביק יותר טוב את הפרג ואת הגרידות, והשארית של גרידת הלימון אני שומרת לסבון הבא. יש לי תחושה שזה סבון
שיהיה מאוד פופולרי, ואני אשתמש בזה בהמשך. סבון גליצרין שומרים בקופסאות קטנות. ככה יצא הסבון, הוא יפה ומבריק. אני מכניסה אותו לתנור מחומם, מעבירה אותו שלב ג'ל באופן אחיד CPOP. אוקיי, אחרי 24 שעות אני חולצת סבון, תראו איזה יופי של חילוץ. ברגע שעובדים עם נייר הקפאה, אז החילוץ הוא פשוט אגדה, פשוט תולש את הסבון וזהו. והנייר אתם רואים הוא יוצא חלק ונקי. יש לי כלי שאיתו אני פורסת את הבאץ' הגדול לשלושה קטנים יותר. הריח, חבר'ה, אני חייבת לציין, פשוט מהמם. כל משפחה אצלי בבית חשבו שהכנתי איזשהו משהו, עוגת לימון או משהו כזה, כי הריח עד כדי כך טוב. אני רואה שיצא לי חצי צהוב יפה, אתם רואים שהכתום כבר לא כתום, הוא הפך לצהוב, ה-pH של הסבון ירד תוך כדי ספוניפיקציה, והוא כבר לא כתום צהוב, והלבן עם הפרק שמפוזר שם באופן שווה, בלבן, הוא נותן קונטרסט של צבעים, וזה סבון מאוד חגיגי ויפה, והוא מריח מצוין. אני חושבת שהסבון הזה יהיה מאוד מבוקש, גם בגלל זה הכנתי כמות משולשת ממנו. בריח לימוני מתקתק עם טיפה נגיעה של לבנדר, שלוקח אותו לכיוון הפרחוני יותר. בקיצר חבר'ה, שוס, סבון סוף הדרך. אני מורידה את הפינות של הסבון, ואני מרגישה שסבון מספיק קשה, ואני מחתימה אותו, בינתיים חתיכה אחת, אני בודקת ואני רואה שההחתמה יוצאת מושלם פשוט. אם תסתכלו, הסבון עובד מצוין, וזה מתבטא בכך שההחתמה שלו מושלמת. חתיכים אחד, ויש לי עוד 36 חתיכות כאלה להחתים עכשיו. בבקשה, המתכון של הסבון, אתם רואים שהוא לא מורכב מדי, רוב החומרים זמינים, אין פה שמנים נדירים, התוספות גם בהחלט נפוצות, והסבון לפי דעתי הוא קל לביצוע והוא מאוד מוצלח. הסבון זמין לרכישה מ-1 לאפריל, החלק העליון שלו מהמם, אני חושבת שסבון מאוד מוצלח, תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים, ואם בא לכם לנסות להכין את הסבון הזה. בהצלחה, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.